נראה בסרטים נכנסת המוזיקה הרומנטית או שזה אחר כך. שרה. היי. אני בא איתך. אתה מה? אני חשבתי שאני משתגעת, לא יודעת איך לספר לך את זה. אני מצטער, אני לא התכוונתי, אני פשוט רציתי להפתיע. Take them and split them up. No, wait. Forgive me, my love. You told me not to come. I'm a bit confused. Me too. כדאי שגם את מרגישה אותו דבר, כי אם לא, זה יהיה פשוט מביך. עכשיו אפשר ללכת. אתה מתחרט? לא. אז מה, מפחד? כן. גם אני. רות, בבקשה, אין זמן, תברכי. לא. תשמחי עליי. אני סומך עליך. עונה חדשה, עכשיו ב-SVOD Kids, ספריית טיניק. רוצים לצפות בעוד קטעים של פלמח? תעשו סאב ותלחצו על הפעמון.